אני בווידאו. אני ציפורה. אתה בווידוי. אני ציפורה. והוא מדבר. גבירותיי ורבותיי, אני מוכרח להגיד, כפעם האחרונה שקפצתי לטייקר דודודו, היה ממש מאכזב, אני ציפיתי למלא רוחות רפאים עם חמוסים קטנים שיגידו לי חש פוטיטיטי עטור קוקולו עטור קוקולו עשתם בקירה צ'וק אסתי ירום צ'וק עכשיו קולו אביביבי צ'וק אסתי ירום שיגי דה סנה נבולה וחוור קזיל קטן שלי ברוגל לצ'וקריבן עטור לצ'וקריבן מגרה בגט La crucifan me crée baguette qui est un peu baguette de l'Ida. La crucifan qui revient de Bastien Pépère du Gou. Achav, pas mon chronos, j'en ai bâti la harette, bitch, le candou. Ching, ching, yang, ching, ching, אני צריך. נגמר.